ההיגיון זה משהו שבאמת קיים בחיים שלנו? שום דבר לא החלטי. יש דברים שהם ברורים, ויש דברים שהם תמיד נסתרים מהעין. ככל שמתבגרים, אנחנו מתחילים להבין יותר ויותר שהשליטה שלנו בחיים היא פחות ופחות ממה שאנחנו חושבים. מסלול החיים יותר חזק מאיתנו, אבל אני חושב שהערכים והאני מאמין של כל אחד, בסופו של דבר כן מתווה איזשהו קו. אולי אנחנו מגזימים במשקל שאנחנו נותנים להיגיון ולטבע, ויכול להיות שהעולם הזה פועל גם בפלטפורמות אחרות. בשלב מסוים ההיגיון נעצר, השכל נעצר, ומתחיל גם אלמנט של מקריות, מזל. אמונה. אני חושב שיש בדבר מאוד יפה, בזה שבסופו של דבר יש גבול להיגיון, גם לחוכמה, ונכנס איזשהו אלמנט של הפתעה, של משחק. לתת לחיים לקחת אותך. כן. כשאתה לא יודע מה יהיה, או כשאתה לוקח בחשבון את מה שאתה אומר, שיש גבול עד איפה אני יכול לתכנן או עד איפה אני יכול להבין, זה לא בטוח ילך למקום שאתה רוצה שהוא ילך. אם הכל ידוע וכתוב מראש, מה הפואנטה? מה ההשתדלות אפילו? ההיגיון הזה שווה משהו, רק בתנאי שאתה יכול לקחת את הלא הגיוני בחשבון. לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כארז. אם מגיע רוח ואתה עומד ואתה לא מוכן, מה שנקרא גם להתגמש, אתה תישבר בסופו של דבר. הרגעים הכי יפים לדעתי קורים, אפילו סתם ערב, הכי יפה קורה כשהוא לא מתוכנן.